בימים הראשונים של ההיסטוריה, שהעולם היה קיים רק בתיאוריה, ולא הבדילו בין מחר שלשום באמת, היו רבים איפה כדאי לשים את השמת. כל התנ"ך אמר תודה והתרגש, אם תרצה להיות מלכנו תתקשר מחר בשש, מאז לא שמעו אותם. יושבת עצובה ואומללה, שלא ידע יהיה בסדר, כי זאת בטח אשתך. אם דרכת בתוך דבר שכלב לפעמים משאיר, נקה היטב את הנעליים.